אנו עומדות ועומדים כאן היום כדי להזכיר לעולם שלחיים יש ערך. לכל חיים יש ערך, ולאף אחת ואחד מאיתנו אין הזכות לשפוט אם חיים של אחד שווים יותר מחיים של אחר. אנו נמצאים כעת בעיצומה של מהפכה תודעתית בישראל ובעולם בנושא יחסנו לבעלי חיים. נחלנו הצלחות גדולות מאוד בשלוש השנים האחרונות, וכראיה לכך מספר הטבעונים עלה בצורה ניכרת, והמון אנשים התחילו ליישם שינויים כאלה או אחרים בתפריט המעידים על תהליך המתחיל לנבוט. אנשים מפחדים משינוי ושוכחים שהוא בעצם הכרחי. כשאדם מפסיק להשתנות ומתחיל להזדקן, נמק ומת. החלטנו השנה להניף שלטים בכמה שפות שונות, משום שהמאבק לשחרור בעלי חיים הוא משותף לכל אדם באשר הוא אדם. רובנו לא בחרנו את הדת שלנו, צבע עורנו, מולדתנו או שפת אמנו, אך אנו יכולים לבחור לקחת אחריות על מעשינו. אנא, המשיכו בפעילויותיכן המבורכות והיצירתיות ולא להתייאש, כי אין לנו את הפריבילגיה הזאת. ולזכור כי הסברה היא הפעולה האפקטיבית ביותר שאנו מכירים לשחרור בעלי חיים. ואסיים בציטוט של גנדי: כל מה שתעשו בחיים יהיה חסר חשיבות, החשוב מאוד שתעשו אותו, כי איש לא יעשה זאת מלבדכם.